באנו לכאן הערב כדי לוודא שמה שקרה באלנבי 40 לא יקרה שוב. היה לרגע שיבוש. היה רגע שבו המשטרה לא רצתה שנפגין כאן כי זה מפריע לסדר הציבורי. ואנחנו אומרות, למי שלא הבין עדיין, זה בדיוק הסדר הציבורי שאנחנו רוצות להפריע לו. שוב אנחנו מוצאות את עצמנו בלב פרשה ציבורית סוערת. ושוב אנחנו לא מצליחות להבין איך מקרה כמו זה שקרה באלנבי 40 הפך לפרשה שיש בצדה מחלוקת. איך זה לא ברור לכל אדם עם עיניים שרואות ולב שמרגיש שמה שקרה באותו ערב במועדון לא צריך לקרות, לא ככה. אף אחד מבאי ובאות המועדון לא עצר לשנייה להפסיק את הדבר הזה. לא רק זה, צילמו אותה בסרטונים שהעלו לרשת. והיא מאז, כל יום, כל היום, נאנסת מחדש, שוב ושוב כשהסרטונים שלה מופצים. לא אנחנו לא שקופות בסקסיזם באוטון! לא אנחנו לא שקופות בסקסיזם באוטון! אני חושב שאנחנו צריכים לדבר על מי שהזרקור היה צריך להיות מופנה אליהם מלכתחילה. עלינו הגברים. הגברים שהשתתפו במה שקרה באלנבי 40 לא באו לשם רק כדי להתפרק ולרקוד, וגם לא באו לשם בתקווה למצוא פרטנרית נחמדה לסקס נעים, מכבד והדדי. הם באו לשם מתוך state of mind, מתוך מצב תודעתי של למצוא מישהי שאפשר לזיין, מישהי שאפשר להשחיל, מישהי שאפשר לתת בה. גם אם מי שתתה היא לא נתנה הסכמתה. גם אם מי שתתה היא לא נתנה. מה שקורה באלנבי 40 לא קורה בחלל ריק, זה קורה בתוך אווירה, בתוך תרבות שמאפשרת את זה. מה שקורה במועדונים האלה זה שגברים מרשים לעצמם כי המקומות האלה מעודדים אותם. אנחנו הגברים צריכים לשאול את עצמנו שאלה כואבת, אך חיונית ואין כמוה. האם אנחנו באמת רוצים שהמילה גבר תהפוך לשם נרדף לאלימות ולניצול? בעלי מועדונים, הגיע הזמן לקחת אחריות! אם אתם לא לוקחים אחריות ולא מייצרים מרחב בטוח לבלות גברים ונשים בתוך המועדונים, נסגור לכם את המועדונים! סגירת המועדון הזה תהיה אקט ענישתי, אקט הרתעתי וגם אקט חינוכי שמעביר לחברה כולה מסר ברור וחד לגבי מה מותר ומה אסור ומהן הנורמות המוסריות והאנושיות הבסיסיות שאנו מצפים ומצפות שיתקיימו בחברה שלנו. האלימות המינית בחברה שלנו לא התחילה כאן לצערנו. כנראה שגם לא תסתיים כאן. העובדה שאנחנו כאן ואתם כאן ושהשיח התעורר בחברה הישראלית בימים האחרונים מראה שאנחנו לא מוכנים לקבל את זה. ואנחנו דורשים לחיות בחברה בטוחה יותר, מכבדת יותר, שכולנו